בנים ממשיכים לשבת במעגל, בנות באות לשבת במעגל יחד עם הבנים, אנחנו נאסוף את התופים והמפרות. סליחה מבקש מכל הרבה, אם בגן המחבר, וזה קורה, יחד נתבלס, לא נערב יותר, נלמד, שנינו לבטר. ברוגס, ברוגס, ברוגס זה לא נעים, שולם, שולם, שולם לכל העמים. ברוגס, ברוגס, ברוגס זה לא נעים, שולם, שולם, סליחה נבקש מכל הלב, מפגן לא זכה, יחד נתכנס, לא נריב יותר, נגמר, שנינו לנטר. ברוגס, ברוגס, ברוגס זה לא נעים, שולם, שולם, שולם לכל אוויר. ברוגס, ברוגס, ברוגס זה לא נעים, שולם, שולם, שולם לכל עמי. אנחנו לא שומעים. אז מה הוא אמר? לא שומעים. בדיוק. אני לא שומעת מה הוא אמר. אני לא שומעים. אני לא שומעים. אני לא שומעים. אני לא שומעים.
אז בואו נכין את מחיאות הכפיים ונקבל את הבוגרים שלנו, מגיע להם במחיאות כפיים סוערות. Thank you.
אני ואתה משנה את העולם.